משני מקומות מאוד שונים. אבא שלי עלה מפולין אחרי השואה, כנער צעיר, ואימא שלי עלתה מתוניס, והם נפגשו באשקלון ליד עגלה של מוכר פלאפל. הסבא שלי היה מוכר פלאפל, זאת אומרת, הם בנו כאן את הבית. אני אמרתי קודם לשימון שאני חושבת שיש בי איזשהו הרבה חותמות של ישראליות, של מה שעבר כאן, מה שעברנו כאן כיהודים, כעברים, כישראלים. איך אומרים? אני תבנית נוף למולדתי ותבנית נוף ארצי ותבנית נוף, ענף העירוני שבו אני גרתי וחייתי. סוג של פלישתית בנתניה, אני צוחקת. ועברנו את החיים שחיים פה בארץ ישראל. והכל בעצם שקוע, ואחר כך הכל גם מתפרץ בכתיבה. שאתה לא מרגיש, שאתה כבר לא יכול כבר להרגיש את הדברים האלה, זה יוצא בכתיבה. אז אני נשואה עם 5 ילדים, ויש לי כבר נכדים. וואו, תהיה צעירה כל כך. כן, אני לא כל כך צעירה, אולי אני נראית, אבל אני לא כל כך צעירה כבר, אני כבר סבתא וכבר יש לי... את צריכה להגיד שהתחלת מוקדם, ככה אומרים. התחלתי מוקדם מאוד, בדיוק, התחלתי מוקדם, יחסית להיום, התחלתי מוקדם. בגיל 22 וחצי כבר הייתי אימא, הבן שלי הגדול בן 40, ועשיתי את זה ממש מהר, עשיתי את זה מהר מדי, לא יודעת למה, אבל אולי זה קשור גם לביוגרפיה האישית שלי. כשאני גדלתי באשקלון, ואמרתי לכם, משפחה של מזרח ומערב, ואחרי מלחמת יום הכיפורים, אחי ניהל תנועת אימונים, כשהייתי בת 17. כשעליתי לכיתה י"ב, בתיכון העירוני של אשקלון. וזה משנה את כל המצב, זה משנה את כל התמונה, זה משנה את כל החיים שלך, אתה כל הזמן... מי שמכיר את הסיטואציות האלה, זה מצב שבו אתה בעצם הופך ממתבגר, מילד, ממשהו, לאבא של ההורים שלך. אבא ואימא של ההורים שלך, אתה כבר... וזה הופך להיות, אתה נושא בסוג של ליווי, וזה כל הזמן, זה כל הזמן ככה, כשיש לך הורים שאיבדו את היקר להם מכל. וזה נשאר את הפצע הפתוח שלי, שהוא כל הזמן מלווה אותי, ו... אני מנסה לרפא אותו עם הכתיבה, ואיך אני מנסה לרפא אותו עם הכתיבה? אני כותבת כל הזמן, כתבתי מגיל צעיר, במיוחד סביב האובדן הזה של אחי, כתבתי לו שירים, וניסיתי ליצור איתו קשר, כאילו מנסה ליצור קשר עם העולם שמעבר, מורית לי איזשהו עולם שבו אני מנהלת איתו דיאלוג, ואחר כך אני חיה את החיים ברוטינה של, רוטינה רגילה, בשגרה של מורה, לומדת ומשיגה אחר כך, מגיעה לתואר שני, ומורה לספרות, מורה ללשון בתיכון בנתניה. ההורים שלי גם עברו נתניה בגלל השכול, כיוון שהם לא יכולו לעבור ברחוב ולהסתכל, שהשכנים יסתכלו עליהם, או שהם ניסו את החיים שלהם, את החיים שלהם מחדש, ולא הצליחו באשקלון, חשבו שיצליחו בנתניה. אז השכול כמו מלווה את החיים של אנשים בתוך משפחה כזאת, ואני חושבת שגם התחתנתי מהר ולצאת מתוך השכול. וגם עוד להביא איזושהי שמחה לתוך הבית, להכניס איזו תקווה, כי אמא שלי זוכרת יותר אומרת לי, עכשיו את, אני לא מצליחה כבר להביא ילדים, אז עכשיו את עשי את זה, והיא גם הייתה מאוד צעירה בעצמה. אז הרבה פעמים אתה חי גם את החיים מתוך איזה ריצוי של אחרים. ואני חושבת שהתכונה הזאת גם אולי באה סביב הנושא הזה, שאתה לא רוצה לפגוע בהורים, לא רוצה להכיב להם, אז אתה הולך בשגרה, אתה עושה את הדברים האלה שנראים כביכול כנורמטיביים, ואתה גם מאושר בחלקך, ואתה מחפש עוד דברים, והיציאה הרבה פעמים גורמת לאיזשהו רוגע, לאיזשהו מצב שבו אתה מרגיש שיצרת משהו חדש, משהו אחר. אני ככה אקפוץ דווקא לתחילת התקופה שבה אני מתחילה לפרסם את היצירות שלי, אפשר לשים את המצגת, את השיר הראשון של מדבר על אהבה אינסופית, נכון? השיר הראשון הוא אהבה אינסופית, נכון, שמעון? כן, כן, תכף אני כבר מציג את ה... אז אפשר לשים אותו, כי זה בעצם מאוד מאפיין את הכתיבה שלי, אני אוהבת לכתוב על אהבה.
תכף. וזה אחד השירים, זה שיר מלפני הרבה שנים דווקא, השירים ששלחתי לכם, הם לא השירים הראשונים שלי, זה דווקא לא השירים של עכשיו, הם שירים, בשיר הזה, אהבה אינסופית, יש פה המון נאיביות. כשתפתחו את הדף שלי, אני רוצה שיצאו מקרבו המון פרחים. המון ציפורים יעופו לכם כמו גן עדן, ויטוסו לכם בין העיניים, כמו היינו חברים המון שנים, כשתפתחו את הדף שלי, שיצא מן הלב שלי, החוט שיקשר בין העני שלי לעני שלכם, יעופו המון מילים בטיסה חופשית, קדימה ואחורה, יעשו עמכם אהבה, ואני אומר לעצמי, מתכסה בשמיכה החורפית, זאת אהבה אינסופית. אז מי הקטע של הטנטו, שזה בעצם המוות? אני רוצה לצמוח לתוך האהבה, אני רוצה לצמוח לתוך הארוס. זה כל הזמן המאבקים האלה, הניגודים שיש בחיים שלי, בין המוות שכל הזמן נמצא שם, הכי קומן על הכתפיים שלי, המוות תמיד נמצא שם, האמא שלי גם כבר על הכתפיים שלי, אז אני רוצה תמיד לאהוב, אני רוצה תמיד, אני בתור אדם, אני רוצה תמיד לחוש את האהבה, אני רוצה שההורמון הזה של האהבה תמיד תמיד יפעפע בי, זאת אחת ההתמכרויות שלי במרכאות בחיים, הכתיבה והאהבה. אז זה שיר ישן, זה לא שיר מעכשיו. כשיש לי בעצם הספרים האחרונים שלי, הספרים, ספרי שירה, שאחד קראתי לו הירואין, והשני קראתי לו, הוא ממש יצא לאחרונה, לפני שנה יצאו לי שני ספרי שירה שהם קשורים לאהבה, והשני נקרא עד שהאהבה תשרוף אותי. אז אני כאילו רוצה להרגיש את החיים דרך האהבה. ואז תשאגידו, רגע, מה, תשאשת משפחה, יש לך חמישה ילדים, יש לך שלושה נכדים, רגע, מה קרה לך את חרפן? למה את כותבת ככה, לאן את בעצם רוצה להגיע? אבל זה משהו שאתה לא יכול לשלוט בו. אתה לא יכול לשלוט בתחושות האלה של ההתאהבות, זה משהו שאתה מתמכר אליו באמת, ויש כמובן שיש תחושות, יש תקופות של רגיעה. אני רוצה ככה להזיז את זה רגע הצידה. ולספר כאילו על תחילת דרכי ככותבת, אם זה מעניין אתכם, אתם יכולים לעצור אותי, ושאלתי שאלות גם כן, כדי זה. כי זה נורא מעניין אותי לדעת איך אתם מגיבים למה שאני אומרת, כי אני הבנתי שזה שיח כאן. אז אם אתם רוצים שאני אעצור ולהגיד משהו ששאלו אותי גם. מה אתם חושבים? אני רציתי להעיר לגבי, יש לי שאלה, אפשר לשאול? את פותחת, את אומרת שיפתחו את הדף, זה קצת מוזר, הייתי אומרת, בדרך כלל פותחים ספר, ואת אומרת לפתוח דף. יש לזה כוונה מאחורי זה? כי אני חושבת, אולי לפתוח דף חדש, אני כל פעם פותחת דף חדש, אני כל פעם מנסה להתחיל משהו מחדש, אני גם מנסה להחיות כל הזמן, את מה שהולך להיעלם כל הזמן. זאת הכוונה. ואני רוצה, אני רוצה לה... כן. אבל אני אומרת אתם, זה שיר ישן, שיר מאוד פשוט, שיר מאוד... שמבטא את הנאיביות שהייתה, גם בי, שקיימת בי כנראה. זאת נאיביות, מאוד נאיביות. אוקיי. וזה, אני חושבת, השיר זה מופיע בספר השירה הראשון שלי, שנקרא תבואת השיגון, וזה לא היה הספר הראשון שפרסמתי, אני פרסמתי לפני הספר, לפני שירה, אני פרסמתי פרוזה. פרסמתי שני ספרי פרוזה. הספר הראשון שפרסמתי היה בשנת 2000, שנקרא דרך העיניים שלי, שהוא ספר שמספר על אהבה וירטואלית של אישה. והספר הזה, דרך אגב, הספר הזה, אני רק אחזור רגע שנייה לספר, הספר הראשון הזה התפרסם שוב בגרסה חדשה ב-2017 בספר בסבך הסערה. יש לך שאלה משהו, חיה? אני רציתי להגיד שאת מספר, לפני שאת עוברת לשיר הבא או לנושא הבא, שאת נותנת רפרנס לשיר הזה, שהוא שיר על ההתמכרות שלך לאהבה, והוא מדבר על אהבה, אבל אני חושבת שהסאבטקסט שלו הוא מדבר על הצורך להתקשר אל אחרים בנושא של אהבה, הדו-שיח בין הכותב לקוראים. מה לגמרי, כן. שזו ההתמכרות של כל כותב. כן. זה הצימון גם, ואני חושבת שזה גם מבטא את השלב הזה שבו אתה כבר לא כותב למגירה, אתה כבר אתה כותב לקהל. כי 20 שנה כתבתי למגירה, 20 שנה לא פרסמתי, כי הייתי בעצם מגיל 17 עד גיל 40 סגורה, גם סגורה אפילו, אם הייתם רואים אותי בגיל 20 עד גיל 40, הייתם רואים אישה סגורה, ולא מסתכלת בעיניים, ולא ממש עצורה וסגורה, אולי מתאבלת, אני לא יודעת מה, אבל פתאום שכתבתי ושהתחלתי לכתוב את הדברים, אז זה נורא ככה נפתחתי לעולם והפכתי כאילו להיות
יותר מחוברת למהות שלי בתור בן אדם, וזה מאוד משנה הדבר הזה. אז זה מאוד עובר מהשיר, העניין הזה של להתחבר אל לא הנושא של האהבה, אלא הציפורים והפרחים שאת שולחת מן המילים שיגיעו לאחרים. תודה, זה כן, מאוד... כן, מירי, את רוצה להגיד משהו? כן, מירי. אני רוצה לשאול, אני אומרת, עכשיו שאת קוראת השיר, את אומרת שכתבת אותו מזמן, את רואה הבדלים? היית רוצה לשנות אותו? היית חושבת חושבת על עצמך איזה מצחיקה הייתי, או יש לך ביקורות לשיר, או... לא, אני רוצה לומר ש... לא, אני רוצה לומר ש... ברגע שכתבתי שיר ושחררתי את השיר, והשיר התפרסם, והוא כבר לא שלי, הוא שייך לקהל, הוא שייך לאחרים, אני שלמה איתו. כן. גם אם הוא מזמן, גם אם הוא... אני... יש אנשים לפעמים שאומרים, רגע, פרסמתי איזה ספר ראשון, מזמן יצא, אני כבר לא מסכים עם זה, אני כבר לא שם. לא, אני חושבת שזה חלק מהמהות שלי, מה שהייתי פעם, מה שאני היום. הרי לא הגעתי להיום בלי שעברתי את השלבים האלה. אני מאמינה שזה חלק מהמהות שלי גם. ורוניקה, את רוצה להגיד משהו? לא. אני רוצה אולי להגיד מילה קצת פילוסופית על אהבה, כי אהבה זו מילה שהיא מאוד מאוד כוללנית, וכל אחד משתמש בה לדברים אחרים. איזה סוג של אהבה, כמו שחיה ניסתה למקד את זה? מה זאת אומרת שאת מחפשת אהבה? אני אוהבת להתאהב. זה נורא מעניין, זה משהו ש... אני חושבת שהאינטרנט, בואו אני אגיד לכם את הסוד הגלוי, שהאינטרנט כנראה שאני כותבת, אני כותבת אינטרנטית, מה זאת אומרת? הרומן הראשון שכתבתי, הרומן שפרסם אותי שנת 2000, התחיל בעצם משיחות באינטרנט, מי שזוכר היה ICQ, זוכרים את זה? כן, הילדים. זוכרים את ICQ? ICQ? כן. לפני ימי הווטסאפ. איך? כן. כן, אז אני זוכרת את עצמי כשבנת 97, אני מתחילה להתכתב עם אנשים, מנהלת שיחות וגם שיחות לפעמים רומנטיות, וזה מה שגרם לי גם להשתחרר, לעבור את הפאזה הזאת, את הכתיבה הזאת גם בעצם. כי הכתיבה שלי לפעמים היא כתיבה של מאוויים של אישה נשואה, שחולמת על מאהבים ודברים כאלה, וזה אני כותבת, זאת הכתיבה של הפרוזה שלי. הכוונה. אז בספר הראשון, יכול מאוד, תראו, יכול מאוד להיות שזה גם השלכה של, של, של מה שאני עברתי קודם בחיים, חתנתי מוקדם, אחר כך למדתי תואר שני, ואז התזה שלי היה על יונה וולך, זה התזה שלי, המחקר שלי בתואר שני, זה היה על יונה וולך, ואני זוכרת שאני קוראת את יונה וולך ועושה את המחקר, ואני קוראת את עובדת החיים שלה, יונה וולך הייתה יתומת מלחמת השחרור, היא התייתמה בגיל 4 מאבא שלה. ואני ככה, אבא שלה נהרג מאיזשהו כדור ככה, ממש בסוף המלחמה, והיא כל הזמן חשה את ההחמצה הזאת שלא גדלה עם אבא. וכשאני קוראת את השירים שלה, אז אני לא רואה את השירים שלה כשירים פרובוקטיביים, כמו שנגיד אחרים רואים, כי יש בה המון שירים של פנטזיות, של גנים דמיוניים, יש לה שירים, שירי גן עדן, מאוד יפים, ולמשל השיר הזה שלה על אבשלום, שרודפים אחריו ופוצעים אותו, שזה ממש מתאים גם להיום, הרדיפה הזאת של הנערה שנאנסה שבוע שעבר. אז הילדה הנרדפת הזאת, הילדה הזאת שלא, שגם רוצה אהבה, ונבוא לך גם רוצה אהבה, כולנו רוצים אהבה באיזשהו מקום. אז אני חושבת שאנחנו בעצם כמו איזשהו, מי שכותב, מי שמפרסם, הוא כמו ספוק כזה, שכל הזמן נספג במשהו, ובסוף זה יוצא החוצה באיזושהי צורה. זה מה שיש לי לומר, אם זה ענה למשהו. זהו. מה עוד? לאיזה כיוון ללכת עכשיו? הדבר הבא שהכנת. תמשיכי. הדבר הבא שהכנתי, אז אפשר את השאלה. אני רוצה להגיד משהו. חנה, בבקשה. אני חושבת, אני משערת שאת מוקפת באהבה, השאלה כמה את פתוחה ולא חנוקה. תראי, אני חושבת ש... אני רוצה גם לומר ש... תראו, היו פעם, אני רוצה לומר ככה, אני חושבת שאני שייכת לדור הכותבות העכשוויות,
שגם חיות את החיים הנורמטיביים, הנורמליים, ממשפחה וילדים וזה, וגם חלמות ומקיימות, ולפעמים אני אומרת לעצמי שאני גם פולי אמורית, לפעמים אני אומרת את זה לעצמי, ואתה צריך לחיות עם בן אדם שמקבל את זה. אתה צריך לחיות עם בן אדם שמוכן לשמוע את הדברים האלה ממך, ולהכיל אותך, כאילו לאי זה לא היה קורה, אתה היית סובל, היית חי באיזשהו עולם מאוד מתסכל, ואני חושבת שזה חשוב מאוד לבנות את הזוגיות על נושא כזה, על פתיחות ועל קבלה והשתנות גם, לא, אתה משתנה, אתה חי עם מישהו הרבה עם משהו שני, אתה משתנה, אתה לא אותו עדיין, אם אתה לא תקבל את זה, אז אתה לא תוכל לחיות עם זה. ואני חושבת שזה העוגן, העוגן המרכזי שלי, זה הבית. זאת האהבה האמיתית. זאת האהבה. זה העוגן האמיתי. ואני שמחה שזה ככה, כי אחרת לא הייתי יכולה להיות מה שאני היום. חשוב לי הביטחון הזה, חשוב לי הארציות, חשוב לי הקיום הקיומי הזה, הארצי עכשיו, וגם חשוב לי להתעופף בעולמות אחרים ולהגיע לגוואים אחרים ולהסתכן אפילו, אבל זה חשוב לי. אני לא יכולה, אני חייבת לשלב אותם ביחד. אני רוצה לשאול. נואש לכם מדי היום? כן, מותר לשאול שאלה, שמעון? כן, בבקשה, בבקשה. רציתי לשאול אותה, אני לא יודעת שאלה, את לא חייבת לענות על דבר כזה, אבל מעניין אותי איך בעלך מקבלת את כל זה. ידעתי שתבוא השאלה הזאת. אני עניתי לך קודם, אמרתי לך שבלי תמיכה ובלי אהבה אינסופית, האהבה האינסופית זה של בעלי דרך אגב. כן, אבל לא אכפת לך. השאלה איך הוא מגיב לזה שאת... קודם כל, בעלי התחיל לכתוב לאחרונה גם שירים, רוצה שאני אלווה אותו גם בכתיבה שלו. כן, גם הוא כותב. הוא התחיל לכתוב לאחרונה, הוא שיוצא מפנסיה, הוא עבד הרבה שנים, הוא עורך פטנטים, הוא היה בחברת הייטק מאוד גדולה, עורך פטנטים שלה. תראי, הוא חייב לקבל אותי. אם הוא אוהב אותי, הוא חייב לקבל אותי, זאת אומרת, וגם, עצם השאלה שלך, בואו נכנס לתוך השאלה שלך, עצם השאלה שלך היא שאלה מאוד פטרונית. את רואה את הגבר כפטרון האישה. את רואה את הגבר בעלך שהוא אחראי למחשבות שלך ולרגשות שלך ולתחושות שלך, ואת מסכימה לקבל את זה. אני לא חושבת שהבעלי הוא הפטרון שלי, אמנם אני מאוד אוהבת אותו ואני מאוד זה, אבל אני חושבת דברים אחרים ממנו. אני מרגישה שאני ישות עצמאית, אני יכולה לחשוב אחרת, אני אוהבת את המשפחה שלי, אוהבת את הילדים שלי, זה, איך אומרים, מאור עיניי, הדבר הכי יקר שבעולם, אבל אני בתור אישה, בתור בן אדם, אני גם שייכת לעצמי. אני לא שייכת, גם המילה בעל, אני גם שייכת לעצמי, אני לא, הוא לא בבעלות שלי, אני לא, ואני לא, הוא לא הבעלים שלי שאני לא אעשה משהו מוכר, או שיחשוב אחרת או משהו כזה, אבל כמובן שיש איזה גבולות שאני לא, איך אומרים, פורצת אותם, וברגע שאומר, אומר, רגע, תפסיקי, זה כבר כאילו מפריע לי פה, אז אני מבינה את זה, אני מכבדת את זה. אבל הגבולות תמיד נמתחים, תדעו לכם שגבול זה משהו שאפשר להזיז אותו. אבל מה אני רוצה בתור אישה? זה נורא חשוב שתבינו, מה אני רוצה בתור אישה? לאן אני יכולה ללכת, ואיך אני יכולה להגשים את עצמי בתור אישה, בתור אדם, אדם יוצר? האם אני אכתוב את הדברים שימצאו חן בעיניו? לא, מה פתאום? מה פתאום? אני אגיד לך מה, את הספרים הראשונים שכתבתי אותם, אז הייתה את התחושה הזאת ששבית כמו שאתה אומרת, מה בעלי יגיד? אז הוא היה נוסע לחוץ לארץ, הוא היה קורא את הספר בדרך במטוס, הוא היה מגיע, נוחת נגיד בוושינגטון, באיזה מקום, ואז הייתי ככה במתח לראות מה הוא יגיד לי עכשיו על הספר. הייתי בתחושה הזאת לפני 20 שנה. ואז הוא אומר לי, הוא כותב לי, הוא אומר לי, אין לי מה להגיד, את כותבת יפה. אז כאילו, בסדר, אז המתח יורד, המתח, אתם מבינים? זאת היצירה. היצירה היא להפוך את היום-יום למשהו אומנותי. וזה לא משנה מה יגידו לך אחרים, אני יכולת לא בעלך. אחרת, אל תפרסמי. אני אמרתי לעצמי, כשהתחלתי לפרסם ספר שלי, אמרתי לעצמי, שאני אכתוב את מה שאני רוצה, ואם יגידו דברים, מטוב ועד רע, אז יגידו, סימן שהם יגיבו לזה. לא יתעלמו מזה, זאת הכוונה. אבל לא יקבל אישור, לא יקבל אישור, אני לא צריכה אישור. חיה, את רוצה להגיד משהו? חיה? כן, אני רוצה להגיד מה שאמרתי כשדיברנו על אלכסנדר פן, ואני חושבת שזה דבר מאוד, אצלי לפחות, מאוד עיקרי שאני קוראת, בשומעת מי שכתב, אבל אם אני קוראת.
העניין הוא לא פרטי הרכילות האישית, או מה קורה בחייו של הכותב. העניין הוא מה אנחנו קוראים. אתה יכול לכתוב דברים מאוד פרובוקטיביים שאתה לא חווית, מפיו של מישהו אחר, זה בכלל לא משנה. מה בעלה חושב או מה היא חושבת, הוא פחות, לי כקורא, משנה לשיח. מה שמשנה, מה עובר מן הכתב. זה יכול להיות פרובוקטיבי יותר, פרובוקטיבי פחות, אבל התייחסות היא לכתוב. איך הדבר עובר, איך משתמשים בכוח של הכתיבה, כדי להעביר איזשהו משהו, אפילו אם הוא, מה שאת מספרת שוש, הוא לא כל כך פרובוקטיבי, ואני בטוחה שאם מישהו, כל אחד מאיתנו, יכתוב, יעלה על הכתב את מה שבאמת יש לו בפנים, זה הכל יישמע כאילו כולנו יצאנו מהמסגרת. אבל, ובזה אין ייחוד, לכולנו יש מחשבות שהן מאוד אינטימיות, וזה יפתיע אחרים שהם ישמעו אותם. התעוזה של הכותב, במקרה הזה של אחי, להעלות את זה על הכתב, ואנחנו מגיבים לא על חייך הפרטיים, או אני חושבת, אני עונה בזה לאילנה אולי, שהתגובה היא לא על החיים הפרטיים, אלא מה נכתב, איך זה עובר, ואיזה אימפקט זה עושה. זה ההתייחסות שלי. אם הייתי חושבת ככה, אז אני לא הייתי כותבת לעולם, את מבינה? זה באמת לא ככה. נעבור לשיר אחר, שוש? כן, בשמחה, כן, כן. מה השיר השני? אני לא זוכרת כל מה שזה. אוקיי, אנחנו נראה, תכף נראה. המטבח. זה אחד השירים שהוא מאוד חשוב. תמיד יש איזשהו שיר שהוא נמצא בתוך הרפרטואר של הכותב, והוא הופך להיות לאחד החשובים בהם. אז השיר הזה הוא שיר שגם נמצא בתוך תוכנית הלימודים, זה היה לפני כמה שנים, בתוך מקרא של ספרות. אני אקרא את השיר הזה, המטבח. שנים אבי מתגעגע למאכליה של אמי, היא הייתה עורכת את שולחן השבת, מניחה על המפה הלבנה את שפעת ירק הארץ, מניחה את הסולת, מניחה את הבשר, מניחה את העגבניות והשום היא ידעה לבשל. כך היה טעם האוכל בממנה אלינו, וכך הייתה קושרת אותנו כמו עוגיות יויו טוניסאיות, עוגיות מתוקות, תבולות בסוכר נוזלי. מישהו שנים הייתה מוסיפה סבתי אם היו מרשים לה, אבל כאן בארץ הייתה אמי מכינת הסלטים דק דק ללכוד אותנו ליד שולחן השבת. לא למדתי מהוריי שפה זרה. הוריי דיברו ביניהם בשפה משונה. אבי ביקש מתוקים בפולנית, אמי בישלה בתוניסאית, ואני לא למדתי מהם שפה זרה. רק עברית ינקתי מהם שלא הייתה זאת שפת אמה. היא דיברה עם אחיותיה בצרפתית, בערבית, ובהגה היא היהודית הרחוקה. במטבח אני לא למדתי שפה זרה, רק עברית. אז אני רוצה לומר כמה מילים על השיר הזה. השיר הזה מבטא גם אותי כילדת מאגרים. את החסך הזה והתחושה הזאת שגם ההורים גם מעבירים לי, שלמשל אנחנו לא כל כך יודעים טוב עברית כמו שאת יודעת, תלמדי אותנו יום אחד. קור ההיתוך, אמרת לכם קודם שהמושגים של הישראליות מאוד מאוד כאילו, תבועים בי, למשל קור ההיתוך, המושג הזה של קור ההיתוך היה בבית שלי. אני גדלתי בתוך קור היתוך, שבו בעצם המיזוג מתקיים כל הזמן בין המנהגים של צפון אפריקה לבין המנהגים של אשכנז. זה היה בבית, אצלי אני הייתי בתוך הקור הזה, בתוך הדבר הזה. אז יש פה בתוך השיר הזה, יש פה את הדברים שהיו חשובים מאוד לאמא שלי, שזה היה המטבח, שזה היה האוכל. קודם כל, זה היה דבר שם שהיה חשוב, לאוכל היה חשוב. ואחר כך הקישור הזה לשפה, למה אני מדברת על השפה? השפה היא גם הרוח, השפה זה לאן אני רוצה להתקדם, לאן אני רוצה לשאוף, לאן אני רוצה ללמוד, רוצה לדעת את העברית, שאני אהיה כמו בני דור הארץ, מי שזוכר את שנות ה-60, שהיו הצברים, והיו גם צברים של בני דורות קודמים, שגם היו כאילו הישראלי, המאצ'ו הישראלי, או שהגיבור
הגיבור הישראלי העברי עם השפה המצוחצחת, ואנחנו היינו עולים חדשים, בני או עולים של... אז יש פה את הקטע של המאבק הזה, למצוא את מקומי בתוך החברה, בשיר הזה. את ה... זהו, ויש פה גם את ה... הזרות הזאת, גם השפה זרה, לא למדתי ממה, כי הם לא רצו שאני אהיה זרה בתוך הארץ הזאת. הניסיון שלי למצוא כאן את השורשים, דווקא בתוך המקום הזה, שמתוך הורים שהם בעצם באים ממקומות אחרים, ממקומות כל כך שונים אחד מהשני. אני רוצה רק להגיד משהו ש... שושת בטח לא יודעת, אבל יש לנו אלון בעברית ובאנגלית, שאנחנו מוציאים פעם בחודש, ואני העורך שלו. אז במסגרת האלון, אורנה, חברתנו, כותבת לנו מאמרים, וגם מירי כתבה לנו דברים. הם שניהם כתבו מאמרים שהם בדיוק בנקודה שעכשיו דיברת, על איך זה להיות בישראל עם מורים שמדברים בשפה זרה. אני גם, מבחינה אישית, גם כן בדיוק כמו כמוך, אבל המרחק לא היה כל כך גדול. מהצד של אבא אני מאיטליה, ומצד של האמא אנחנו ממצרים, ואיכשהו היו ארבע שפות בבית, אבל עברית לא הייתה. אבל זה בהחלט תסכול, וזה מביא לניכור של ילדים מההורים שלהם, שכאילו הם רואים שההורים לא... משהו לא בסדר איתם, הם לא יודעים עברית. הרגשה מאוד לא טובה, וזה לוקח, אני לא יודע אם זה לוקח, אם אפשר לך להתגבר על זה פעם. זה הניסיון שלי לפחות. כן, מירי, מירי. כן, לא, אני אצל... בקשר לזה, חשבתי בדיוק על הסיפור שכתבתי אז. אני אומרת שזה לא רק שזה בושה, בימים שלי הייתה בושה לדבר שפה אחרת. ההורים שלי דיברו שפה אחרת, אמרתי, הם ברחתי מהם, לא רציתי להכיר אותם, לא רציתי שם ההורים שלי בכלל. ואז במיוחד שדיברו הונגרית, וזו הייתה שפה שאוי ואבוי, ואז צחקו על זה כל הזמן איגן מיגן, זו הייתה הרגשה מאוד מאוד לא נעימה, הילד. ואז אני רק דיברתי עברית, ולא רציתי ללמוד שום שפה אחרת. זה, בסוף למדתי, אבל לא חשוב, זה לא בהכרח לפעמים לומדים. אבל אני זוכר את הימים ההם שזה היה מאוד בושתי, זה הייתה בושה לדבר, שפה אחרת, רק עברית, יראה, היינו... כן, אבל... אני צריך רק לומר שבשיר אני אומרת, לא למדתי מההורים, מההורים שלי שפה זרה, וזה גם החמצה, כי כמו שאת אמרת, הם התביישו בשפות שהם באו איתם, ואנחנו לא קיבלנו למשל את היידיש, או את השפה שהיא דיברה בערבית או משהו כזה, לא קיבלתי את זה, אז אולי זאת החמצה גם. כן. חנה ואחרי זה נעמי. חנה, בבקשה. אז אני רוצה להגיד שניסיון שלי הוא שונה. אני לא, אף פעם לא התביישתי בשפה של ההורים שלי. בבית דיברנו עברית, אבל ההורים דיברו ביניהם שפה אחרת, והמטבח שלנו היה מצוין. כן, נעמי. מה שרציתי גם להוסיף, שזה לא רק שקיבלנו את השפה, או שלא קיבלנו את השפה, אבל השפה זה הרי תרבות. גדלנו בתרבות הזאת, אפילו אם לא דיברנו את השפה. והרבה מהתרבות ומכוך ההיתוך, כמו שאת אמרת שושנה, בא דרך האוכל, דרך המטבח. כי בהרבה בתים, האהבה של האם נראתה דרך הבישולים. ושאנחנו נזכרים בבית, מה שאנחנו נזכרים המון זה באוכל של האמא, אם האמא בישלה, כי בדרך כלל האמא בישלה, אז היו, את גדלנו ממשפחות מאוד, you know, traditional, כמו שאומרים, מסורתיות, שהאמא היא בישלה, אז אנחנו, יש לנו את הנוסטלגיה לבישול של האמא. וחלק מהתרבות זה האמא, ואם היו תרבויות שונות, של מזרח ומערב, זה נורא מתבטא גם בבישול. לא רק בשפה. כן, תודה. חיה, כן. אני מאוד מתחברת. אני בת לאבא פולני מלודג' ואמא עיראקית מבגדד.
ואהבתי את השורה, את שתי השורות שלך, שאבי ביקש ממתקים בפולנית, ומי עפתה לו בתוניסאית, ככה זה היה, אני מצטטת נכון, אנחנו כבר לא רואים את השיר. ואני מבינה שכתבת שהוא ביקש בפולנית, לא מילולית בפולנית, אבל אני מזדהה עם ה... כן, ואני מזכירה... אני חושבת שדווקא את התכוונת לא לזה שדיברו בשפה זרה, אלא בגלל ששניהם באו ממקום אחר, השפה הייתה עברית, ולא הייתה שפה, לא למדת בגלל זה שפה אחרת, אז לא הייתה שפה אחרת בבית. לעומת מה שאתה אמרת, שמעון, שיש איזה בושה בשפה אחרת, אבל אני גם חוויתי את זה שעד כמה שהעברית הייתה רצוצה ולא מתוחכמת, זו הייתה השפה היחידה, כי לא הייתה שפה אחרת לגשר. אני מרגישה את החיבור הזה מאוד חזק איתך כל הזמן, לא חייב. גם נולדנו באותה שנה. אמי בישלה, את ראית, אמי בישלה, לא, אבי ביקש במתוקים בפולנית ואמי בישלה בתוניסאית. כן, זה שני משפטים יפים. זה אומר יותר מאשר הבקשה. אני רוצה לומר לך משהו, אני אגלה לעשות לגבי המשפטים האלה. אתם יודעים ש... העורך של הספר הזה, של הספר הזה, הספר הראשון, ספר השירה הראשון, שזה היה אחרי שני ספרי פרוזה, היה בלפור חקק. שמעתם עליו? שמעתם עליו? כן, אני מכיר אותו, כי הוא נשוי לבת כיתה שלי. הוא נשוי לבת כיתה. באמת? לתפארת בת כיתה שלך? אני קראתי לה רבקה, אבל עכשיו היא קוראים לה תפארת, נכון. באמת? איזה עולם קצר. למה? הוא בארצל. אז בלפור ערך את הספר הזה, אני חייבת, אני אספר לבלפור, אם אתם רוצים, הוא יכול להצטרף גם, אני יכול לשנך ונחיד. יש לו אך תאום שנקרא הרצל. הרצל, הרצל, כן. אז הוא ערך את הספר הראשון, ואת השורות האלה הוא הוסיף לי לשיר. באמת? אני מעריכה את זה עד היום. את שבישל מתוקים בפולנית, כי גם הוא משורר מאוד חשוב ומאוד גדול. ושתי השורות האלה, אני לא אשכח את זה תמיד שהוא הוסיף אותם לשיר, זאת אומרת, זה היה ההערה שלו, של האורך, הברקה שלו. גיליתי לכם סוד עכשיו. לא גיליתי לרע. כן, אני בן קיבוץ, והיינו הכנו בגבע. זה, אני יודעת, בקיבוץ, איפה שהמקהלה הזאת, איך קוראים לה? הגבעתרון. הגבעתרון. כן. טוב, רק רציתי להגיד כדי, באותה אווירה של עולם קטן, אז עם הרצל ובלפור אני למדתי יחד לתואר ראשון באוניברסיטה העברית, אז לא כל שלוש השנים, אבל כמה קורסים היו לנו ביחד, והיו שם גם כמה קוריוזים על היותם תאומים וכולי, אז אני גם מכירה אותם, אבל שוב, זה לא היכרות שנמשכה אחרי שסיימנו לימודים. אבל זה, אני רציתי פשוט להעיר את ההערה הזאת, כי תמיד אתה זוכר, מישהו הטביע בך איזשהו משהו בתוך היצירה שלך, אז אתה זוכר את זה. אני מרגישה שאני חייבת לציין את זה, את השורה הזאת. זה מעניין למה עציתי את זה ולמה... זה מעניין. אני רוצה עוד לומר, שכמו שאמרתי קודם, שמה שחשוב זה מה שכתוב ומה שעולה ממנו, אז מהשיר הזה באמת עולים המון... ריחות ואווירה של הבית שלך. נכון. כן. תודה. וגם כן, אני חושבת שהסגנון מאוד מזכיר לי את מה שאורנה, מה שלמדנו בזה שירה בפרוזה. לא, פרוזה בשירה התכוונת. פרוזה... כשדיברנו על וישלבה שימבורסקה, דיברנו... כן, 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 כן. יש בזה משהו, הוא מאוד מאוד מזכיר לי את ה... אוקיי. חיי יום בשירה. אני חושבת שאפשר להמשיך לשיר הבא, שמעון. אוקיי, בבקשה. אם אתם שמים לב, אז בשירים יש גם את ה... יש... ראיתי כבר שהשיר הבא זה השיר על הסבא שלי. אני אקרא אותו ככה מהר, הכבוד של סבא. סבא שלי ניסים טהר היה סופר גדול בחיטה, בחוסמת, בעדשים, באפונה ירוקה ובפול. בכל צפון אפריקה אולי, או לפחות בעיר כיף בתוניס. זהב וכסף קישט את סבתי היפהפייד אשר באו בשער העלייה.
את כל דפי הגזירה והז'ורנלים של בתי האופנה בפריז, החליפה בחלוק עלוב, רוז הסבתי המתוקה, הפכה באשקלון לישת מוכר הפלאפל מן העיר העתיקה. כל הלילה היה סבי מכין את גרגירי החומוס וצועק ירב, ירב, התפלל לאלוהיו הנשגב, מאחורי פרימוס קטן, שומע את אשתו נאנחת, את חיי הראש שהחליף בשמן הארץ הרותחת. אז השיר הזה גם כן מבטא את המשבר של דור ההורים. יש כאן עוד בית, יש כאן עוד בית, את לא העתקת אותו? איפה? יש כאן את הבית, סבא שלי, ואני קורא, אני מחזיקה את הספר ביד שלי, אז... ויש כאן עוד בית. אז תקראי אותו. אני חושבת שחסר שם הבית, כן. סבא שלי נכנס לבית ערבי באשקלון, הוא פליט מארץ ערב, בביתו של פליט, שנס על נפשו בסערת קרב, וכאן היה שותה ערק ומברך על הגפן, היה שותה מתפלל, ירב, היה מבקש מאלוהיו, תן לי מעט כוח למכור חומוס בצורה מעובדת, תן לי מעט מן העושר שהיה לי לפנים, תן לי מעט כבוד לפני הבנים. יפה, זה חשוב. כן, אז זה שוב... תעבור בחזרה לשיר בתצוגה. איזה שיר? זה לא השיר הזה, אתם לא בשיר הנכון. שיר הבא. השיר הבא, ואני רואה שחסיר משהו בשיר. הכבוד של סבא. אין לי יותר, אני... לא, לא, זהו, היית בזה. אוקיי. כן, זה. חסר שם הבית שלם לפי מה שזה קראת עכשיו. איפה זה צריך היה להיות? באיזה חלק של השיר? הבית האחרון. האחרון. כן, בסוף. אין, אני רואה. אז תודה שאת כאן, אורנה. שוש, תודה שאת נתת, זה הספר אני קיבלתי ממך ב-2006. אני ביקרתי בבית ספר, אני ביקרתי בבית הספר שם, נראה לי בתקופה הזאת, ואז נתנו לכם את זה. לא, לא, 2006 לא הייתי, אני לא יודעת איך, אבל ב-2006 לא הייתי כבר בבית ספר, אבל לא משנה. איכשהו נמצא באיזשהו מקום נמצא, איך היו הקשרים, אבל כן, הספר אצלי. אוקיי, טוב. זה שיר יפה. אז זה גם שיר שמסבר על המשבר, על המשבר הדור ההורים, על איך שבעצם כל ההגירה הזה, משבר ההגירה, המעבר הזה לארץ, הירידה שלהם ממעמד אחד למעמד אחר, המעבר. וכשקראתי את השיר הזה, בטח גם לאחרון הזה אולי קפץ, אצלי פתאום קפץ לי ההשפעה של ארז ביטון. ארז ביטון, נכון. כן, שהוא כתב גם את השיר, את אומרת את זה. על אשקלון, שגם היא בעצם יורדת ממקום שהייתה זמרת החציר במרוקו. זוהר אלפסיה, כן. זוהר אלפסיה, כן. ופה גם הסבא שלי, גם... זה כנראה בתת מודע שלי, השיר של... השיר זוהר אלפסיה כנראה היה בפנים בתוך ה... אתם מכירים את השיר זוהר אלפסיה? לא. לא מכירים אותו? לא. אנחנו גרים באוסטרליה, שכחת. מה זה? אנחנו גרים באוסטרליה, את שכחת את זה. כמה שירים הפסדנו במשך הזמן. זה פשוט, זה שיר מפורסם מאוד, זה שיר מפורסם מאוד של ארז ביטון. ולידך את יכולה לקרוא כשנראה את ההשפעה? יש לזה גם הנגינה? תכף, אני אקרא לכם את השיר, ואז תראו. השיר של ארז ביטון הוא מתאר, תקשיבו, זוהר, אני מדייר פה את הסבא שלי כמישהו שהיה סוחר גדול מאוד בתוניס, והיה לו עושר והיה במעמד מאוד גבוה, ופה בארץ הוא נלחם על הכבוד מול הבנים שלו. אז השיר של זוהר אלפסיה הוא כזה, שיר של ארז ביטון, שהוא זכה בפרס ישראל, והוא משורר מאוד חשוב, וגם לימדתי אותו כמורה לספרות, אז ברור שזה גם השפיע עליי. זוהר אלפסיה, זמרת החצר אצל מוחמד החמישי ברבת, במרוק. אומרים עליה שכאשר שרה לחמו חיילים בסכינים, לפלס דרך בהמון, להגיע אל שולי סמלתה, לנשק את קצות אצבעותיה, לשים כסף ריאה לאות תודה, זוהר אלפסיה. היום ניתן למצוא אותה באשקלון, בעתיקות ג' ליד לשכת הסעד, ריח שיערים של קופסאות סרדינים השולחן מתנודד בין שלוש רגליים, שטיחי מלך מרהיבים, מרובבים על מיטת סוכנות, בחלוק בוקר בחור, שעות במראה, בצבעי איפור זולים, וכשהיא אומרת, מוחמד החמישי, אישון עינינו, אינך מבין ברגע הראשון.
לזוהר האלפסי הכל צרוד, לב צלול ועיניים סבירות אהבה. גם פה יש את המשבר הזה, משבר הזהות, מי שהייתה זמרת החצר, וזה אמיתי, היא הייתה כזו דמות כזאת, באמת באשקלון. ממקום כזה שבו היה לה בעצם חיה באושר, ממש בתוך ארמון המלך, ובסוף היא זרוקה ליד לשכת הסעד, אוכלת שיריות של סרדינים, משבר העלייה, משבר הזהויות, משבר המעבר. ואני כתבת את זה גם אני, בשיר הסבא שלי, אותו דבר, גם הוא עבר את המהפך הזה, את הירידה ממקום אחד, ודרך אגב, הוא היה צועק יאבק ולא ירב, היה ממש מקלל, אבל המשבר הזה הוא משבר של דור שלם, ואנשים, דרך אגב, הכתיבה של המזרחים, אצלי זה לא ממש כואב, אני לא כותבת את זה, יש אנשים שכתבים את הכתיבה שלהם מתוך כעס ומתוך תחושה של קיפוח, אני לא כתבתי את זה ככה, אבל דור שלם של משוררים שהם כבר נכדים של אנשים שבאו ועלו וקופחו, כותבים בצורה מאוד מאוד כואבת את הכאב של הסבים ושל ההורים שלהם. אני כותבת את זה בעדינות רבה, לדעתי. אני יכולה להגיד משהו? כן, נעמי. כן, אני רוצה להגיד שאתה יודעת, אני, שוש, אני כבר באוסטרליה מעל 50 שנה, ואני מוכרחה להגיד ש... שאני הייתי בארץ, אני בטוחה, אני מירי שבאה באותה תקופה, לא הייתה, אנחנו לא ראינו, או לא שמענו. את יודעת למה, נעמי, כי את זוכרת את קור ההיתוך. אנחנו היינו קור היתוך שהתפוצץ, ואת לא ראית את התפוצצות של זה. אני לא ראית, אנחנו לא ראינו את זה בכלל, שעל ההשפעה של המזרחים, של הקהילה המזרחית, על התרבות הישראלית, אנחנו לא חווינו. יעזבתם לפני זה. כן, אז זה לא רק שהסבא שלך עבר את קור ההיתוך ואת המעבר ואת המשבר של ההגירה לארץ, הוא גם עבר את האפליה, הוא גם עבר היחס, זה היה, היה לזה אווירה, או היה לזה השפעה לגמרי אחרת, מה שההורים שלי, למשל, שבאו מגרמניה. אז הם גם עברו את אותו המשבר, אבל ההורים שלך, או האמא שלך, והמשפחה שלה, הם עברו משבר הרבה יותר רציני, בגלל מאיפה שהם באו. כולם עברו משבר כשהם באו. כולם עברו. אני יודעת שכולם עברו משבר, אבל... זה לא רק מזרחים ואשכנזים, אני חושבת שגם עשירים ועניים, וצבועים ולבנים, אני חושבת שכולם עברו משבר. כולם עברו משבר. בכל עלייה יש את זה. כל עלייה, אנחנו רואים עם אותה עלייה האחרונה מאתיופיה, ומה קורה איתם. משבר גדול באוכלוסייה המבוגרת. כן, אבל אולי את השניות שהן מורכבות. חבריה, אחד-אחד, בבקשה. כן, מירי. אני רוצה לענות לנעמי. אני חושבת שאולי התרבות, הקלצ'ר של אלה שבאו מאירופה, היה אולי יותר קרוב למה שקורה בארץ, לעומת אלה שבאו למזרחים, הם באו ממקומות גבוהים מאוד, אבל שהגיעו לארץ, זה לא הסתדר להם, זה היה פער מאוד רציני. כן, חיה. פה הייתה הבעיה של הארץ. רגע, חיה. אני רוצה לחזור למה שנעמי אומרת, ואני חושבת שאת צודקת, נעמי. לא משנה מי סבל יותר ומי סבל פחות, ומי התאים יותר ומי פחות. מה שאת אומרת הוא בעצם שלא היה קול לקול המזרחי. עד שעזבת הארץ לפני 50 שנה, לא שמעת יצירה שמבטאת, לא משנה כמה גדול הסבל, אבל לא הייתה בחוץ יצירה שנותנת לזה ביטוי. לעומת זאת, יצירות של תפוצות אחרות, כן. היו חלק מהתרבות הישראלית, והעובדה שאת לא נחשפת, השם ביטון לא אומר שום דבר למי שעזב את הארץ, לעומת זאת, אם את חיה היום בארץ, את שומעת יוצרים מוזיקליים וספרותיים ואחרים, אפילו תיאטרליים, גם מתפוצות שפעם לא היה להם קול. אז אני לא חושבת שהתחרות על מי סבל יותר היא נכונה, אבל יותר נכון, על הפלטפורמה התרבותית בארץ, פעם לא היה משהו שהיום הוא קיים. כן, אורנה, רגע, סליחה, אורנה.
כן, אורנה. כן, רק רציתי קצת לחזור לעניין הספרותי ולתת דוגמה אחרת, דומה, אבל שונה גם יחד עם זאת, שלושה רומנים של יצחק גורמזן או גורן, זה נקרא טרילוגיה האלכסנדרונית, והוא מספר על המשפחה שלו שעלתה מאלכסנדריה לארץ, ועל המשבר הגדול בין המעברה בבאר שבע, היכן שהגיעו, ואחר כך הם עברו למקום אחר, אבל המעמד, כיצד הם היו במצרים, אנשים מכובדים, בעלי רכוש, בעלי עבודות מכובדות, והגיעו לארץ, והגיעו למעברה, לעוני. כך שכאן בנקודה הזאת, באמת אנחנו יכולים לראות בספרות לא מעט דוגמאות, וכמובן אנחנו מדברים על המציאות. אבל רק עוד דבר אחד לגבי הדוגמה של ארז ביטון. ארז ביטון, הוא היה עובד סוציאלי באשקלון, ושם הוא פגש את אותה זוהרה אלפסיה, שהשיר ששוש קראה, כך זה ממש דמות אמיתית. אבל מה שמעניין שארז ביטון עיוור, לא מלידה, הוא בגיל 11 נזרק רימון, נדמה לי שהמשפחה גרה ברמלה, ו... בגלל איזה סכסוך שהיה שם, כלומר, נזרק רימון לבית. לא, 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 הוא מצא את הרימון בשדה, לא, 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 שום סכסוך. כן, הוא זה מצא, בכל אופן הוא התעבר כילד צעיר. הוא מצא סכסוך בשדה, וזה היה... כן, נכון, נכון, כן, לא זכרתי, אבל בכל אופן הוא היה עובד סוציאלי באשקלון, ואחר כך הוא גם... זה מה שזה אומר שחומרי... אורנה, זה מה שאומר שחומרי החיים חודרים ליצירה האומנותית. כן. כן, נכון, נכון. וגם אז כאן אנחנו יכולים לראות באמת את אותה הנקודה הזאת שאנחנו כולנו מסתובבים סביבה. הגירה, ואני לא... הגירה לכל מקום היא טראומטית. זאת אומרת, בטור, בכל מקרה, בטור. ואין זה משנה אם אתה אשכנזי או ספרדי או לא משנה מאיפה. הגירה זה מצב, היום נותנים לזה שם מאוד מכובס, רילוקיישן. היום פתאום החליטו לקרוא לזה רילוקיישן כאן בארץ. אבל הגירה, זה לא, אז באמת אין כאן כל הבדל בין לא משנה מאיזה מוצא, זה טראומטי, מאוד טראומטי. אוקיי, נעמי, בבקשה, ואחרי זה אורית. נעמי? אני, מה שאני רציתי לענות על זה, שאני לא משווה מי שסבל יותר. זה לא השוואה. מה שאני דיברתי זה על ההשפעה של הסבל של ההגירה על התרבות הישראלית באותה תקופה, שהתרבות הישראלית באותה תקופה הדומיננטית הייתה אשכנזית, וכשאני עזבתי את הארץ לא הייתה להגירה של עדות המזרח השפעה בכלל על הספרות, על התרבות הישראלית. ואני פשוט רואה תוך השנים איך שזה, יש לזה השפעה הרבה יותר גדולה, ואנחנו שומעים את הקול, את הקולות של הקהילות מהמזרח. זה מה שרציתי להגיד. אוקיי, תודה רבה, אורית. אוקיי, אני לא באה לעשות פה השוואות, אבל אני רק רוצה להגיד שאי אפשר להגיד שלא היה לקול הספרדי בכלל... כל בשנים הראשונות של המדינה, אני פשוט לא זוכרת הרבה, אבל אחד מהם, אחד מהמשוררים והכותבים הגדולים, אני חושבת זה אביר מדינה, שפר בשנות ה-60 פרסם הרבה שירים, והיה שופר של העדה המזרחית, ותיאר את ה... לא יודעת, את ההרגה שלו. אורית, אבל זה שייך לזמר, ודווקא נתקן אותך, זה יותר היה... זה יותר עלה בשנות ה-70. בשנות ה-70, עם הפנתרים השחורים, התחילו לשמוע את הקול המזרחי, לפני זה לא שמעו. ואני יכולה לומר לך גם, כמורה לספרות, אביר מדינה זה לא חומר לימודי, זה שירה פזמונאית, ובתוכנית הלימודים מכניסים עכשיו שירים שהם באמת של יוצרים, ששייכים לזרם המזרחי, אבל זה לא היה עד לפני, אני חושבת, 15-20 שנה, משהו כזה, זה לא היה בתוכנית הלימודים בכלל. אבל זה, חייבים להדגיש את זה. כשמדברים על החינוך שהילדים קיבלו, הם קיבלו חינוך עם האליטה של האשכנזים, והיום יש את ה... יש איזה מין דור חדש של צעירים, וגם של כותבים צעירים, שהם ממש... לא סתם ארז ביטון קיבל פרס ישראל, כיוון שיש את המהפכה הזאת בתוך ה...
התוכנית לגמרי השתנתה. אני כשהייתי בבית ספר, למדתי הרבה ספרות יוונית, אנטיגונה וכיוצא בזה, הספרים הישראלים. למדת גם את ביאליק וצ'רניחובסקי, בטוח. כן. טוב, זה נושא שאין לו סוף, אפשר לדבר עליו מכאן ועד סוף 2020, לפחות. נעבור לשיר הבא, שוש? כן, לשיר הבא. אז הנה, זה נקרא את השיר הזה, באדן. אני חושבת שכתוב שם באדן באדן, אני חושבת. באדן באדן. כן. לא, אני עוקבת אחר. חיילי אס אס במדים מצוחצחים, אינם שולפים סיגריה בוערת, אינם מצלצלים בכלי נשק מתחתי, רק ברבור צחור צוואר, שד במימי הנחל. צלילי הכנסייה חונקים את האוויר הנגוע בריח הערים. ימים אחרים עטופים במרציפן, כצליל מתכת הפורשה, יוצאת ממנו יוליה ורומאו חונק אותה באהבתו. מחזיק ידה שמא תחמוק ממנו לעבר השקיעה, הבאדן באדנית. בגרמניה מאוחדת, כמו מרגלת שטתי על פני הנערות, חומקת מעיני נאצים לשעבר, ומה שראו עיניי הוא שרידי בריחת יערות, שרידי אפר חיי. זה שיר שכתבתי שביקרתי לראשונה בגרמניה, והיו לי המון המון קונפליקטים, אם ניסה לבקר שם או לא, ואני זוכרת שהייתי רואה את, הייתי רואה אנשים, והייתי בטוחה שהם חיילי אס-אס. איזה, יש איזה משפט שאומר שאנחנו בעצם נושאים בתוך הגנטיקה שלנו את, את הגנים של ההורים שלנו, עם הזיכרונות שלהם. ופה אני חייבת לומר ש... שאבא שלי היה ילד שהלך לאיבוד במלחמה, והוא נדד, והוא ברח כל הזמן עד שהוא הגיע לסיביר, הוא היה גדל בבתי יתומים, בתוך מנזרים, וזה כנראה מחלחל לך לתוך ה-DNA שלך, בלי שאתה עובד, הוא יכול לשתות בזה. אז אני זוכרת שאני מסתכלת על אנשים, אני רואה מדהים, אני לא רואה אנשים בכלל. וזה היה ממש מאוד מאוד חזק, הקטע הזה, והרצון הזה לברוח מתוך החלום הזה, מתוך ה... מתוך הפנטזיה שקופצת לך לראש, לתוך איזשהו מראה של נסיכה שיוצאת עם, מאיזשהו, מתוך המושגים שלנו, האולטרמודרניים, עם מכונית פורשה, וזה, זאת אומרת, לברוח מתוך הסיטואציה הנורא האכזרית שעולה לך בראש עם הנאצים של מלחמה, לתוך משהו שאת רוצה לברוח לזה, משהו מאוד ורוד, מתוק, למחוק את, את הזיכרונות האלה. זאת תחושה שעולה מתוך השיר הזה, אצלי. שיר חזק. רציתי להגיד שלי אין שום קשר לגרמניה או לאירופה ממש בבית, אבל פעם ראשונה שהגעתי לגרמניה, זה היה בשנת 80 אני חושב, 81, הייתי בהלם, ממש הייתי בהלם. אתה פתאום רואה שכל הסיפורים ששמעת מבית ספר ובספרים שקראתי, דברים כאלה, זה בדיוק היה ככה, היקיות הזאת, הצייתנות, הניקיון, כל דבר שצריך לעבוד במקום הנכון, שהכל עובד, ואין שם, אין לכלוכים ואין דברים שפתאום נשברים. הייתי בשוק, ממש הייתי בשוק. לקח לי הרבה זמן להתרגל שגרמניה, זה תרבות שונה לגמרי מהמזרח התיכון. דבר שהוא קשה להקל את זה בכלל. יש אנשים כאלה שבאמת כל כך מקפידים על כל מיני דברים, כל כך קטנים, כל כך שוליים בחברה או בחיים שלהם, אבל זה ככה הרגשתי. קוראים לזה יסודיות ושיטתיות. זה עבד לטוב ולרע. נכון. איך זה... כן, מירי, בבקשה. אני לחזור לשיר. אני רואה שם, אני קוראת על שיר מאוד חזק עם כל הנאציות וזה, ואת בכל זאת חוזרת שם לאהבה, שמצחן בין הקשר שאת מדברת אהבה. כל הרוע הזה, יש את המרציפן, את האהבה, את הדברים האלה שאת קרובה אליהם. אז אני רואה את ההשוואה שם. זה מה שאני רוצה, כאילו...
אני רוצה כנראה להיות איזה מין פיית אהבה כזאת לתוך העולם האכזר הזה. אני רוצה כאילו... זהו. אני רוצה שהעולם יהיה רבוי באהבה. זה מה שאני רוצה כנראה. זאת השאיפה שלי, אולי זאת השליחות שלי או משהו כזה. מי זה יוליה בתמונה? זאת גם שליחות אכזרית, כי אתה לא יכול להיות באמת כזה. זאת שליחות אכזרית מאוד. שוש, מי זו יוליה בתמונה? רומאו וג'וליאט. רומאו וג'וליאט. רומאו ויוליה. אני יודעת, אבל... אני יודעת מי זה יוליה, אבל... כמיהה, כמיהה שלנו לאהבה, איך אומרים? אהבה טוטלית. שאת תמיד יכול... אני תמיד כנראה בתוך אדם כותב, חולמת על האהבה הטוטלית הזאת. ו... השירים, אמרתי לכם, השירים שקיבלתם היום ממני, ששלחתי לכם במצגת, זה שירים מוקדמים. השירים על האהבות הטוטליות, אתם לא קיבלתם ממני במחזור הזה. זה כאילו ההקדמה. זה יהיה למתקדמים? אם אתם תרצו. אבל אני עוד פעם, אני רוצה לומר לכם שאני לא, אני כותבת על אהבה לפעמים בצורה נאיבית, אבל זה... לא צריך להגיד את זה, זה... זה מטאפורה? משהו אחר, לא תוכל להסביר את זה. את זוכרת כמה שירים בעל פה? לא. שכתבת? לא? לא. בכלל לא? לא. מעניין. אבל יש לי... אני יכולה לספר לכם איך אני כותבת עכשיו, בימים האלה, איך אני כותבת כבר בעצם יותר מ-10 שנים ככה, אני כותבת הרבה בטלפון. בטלפון יש את הפתקים, ועכשיו יש לי גם, אני יכולה להראות לכם את זה, יש לי פתקים, אז זה מי שיש אותה, יש את הפתקים, אז פה בפתקים, אני, אתם רואים, זה הכל הכתיבה שלי פה בפתקים, אתם רואים את זה? אז אני כותבת בפתקים, ועכשיו אני גם כותבת הרבה בלילה, בשינה, לפני שהולכת לישון, כי פעמים, הרבה פעמים לפני שהולכים לישון, יש הרבה מחשבות שואלות אותם, אז אני, יש לי בתוך הטלפון את הגוגל דוקס. אני פותחת מסמך בגוגל דוקס, ויש לי שם את הכל. כמעט הכל בטלפון. וואו. ויש גם שני מחשבים של עבודה וזה, אבל אני די אוהבת לכתוב בטלפון בשנים האחרונות. יש לי עכשיו גם ספר שממש נכתב בטלפון עכשיו. לפני בערך, אני חושבת, 10 שנים, משהו כזה, כתבתי, אני פגשתי איזה דמות מאוד מעניינת, והתחלתי לכתוב את השירים, ממש נולד הספר הראשון מתוך הטלפון, זה יצא ספר שירים שכתבתי לאיזה מישהו מאוד מעניין, אם תרצו אני אספר לכם עליו בהמשך פעם אחרת אולי. זה היה קומר, כתבתי ספר לקומר. כן, אילנה. כן, ביחס לשיר האחרון על גרמניה, מה גרם לך בעצם לנסוע לבאזל? איך את מגיעה למקום כזה? זה היה, איך אומרים, זה היה טיול משפחה. זה היה, אמרתי לכם שיש לי 5 ילדים, אז הילדים הקטנים שלי הם בין היום בני 22, כמעט 23, והיינו נוסעים איתם לחופש, כל פעם למקום אחר. ופעם אחת נסענו גם לגרמניה, לבתים האלה בכפר, ואת החופש סיימנו בבאדן. מה? באדן. כן, ואת החוק יסיימנו שם... זה עיר נופש. זו תיירת נופש, זו תיירת נופש ציורית, יפהפייה, מרוב האגדות. טובסטוי היה עורף לנסוע לשם, בעיקר מהמיר. מקום מדהים, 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 מקום ממש אחד היפים שראיתי. גנים ובתים ציוריים, הכל מאוד יפה שם. חבל שיש שם גרמנים אבל. מה זה? חבל שיש שם גרמנים. כן, מעניין שגרמניה אף פעם לא משכה אותי. לא, אבל מה שמעניין זה שהייתי רואה באמת ברחובות אנשים, הייתי נזכרת שראיתי איזה מישהו ברחוב, והוא היה ככה גם כן מבוגר, זה כן, וזה היה לו כזאת מן המשקף הזה שיש עם העין אחת ברחוב הסרטי. וזה נדר אם קפץ לי איזה משהו. את צודקת שטרומה עוברת בין דורות. קוראים לזה generational trauma, וזה לוקח כמה דורות עד שאנחנו מתמודדים עם זה. זה יודעת מה, נעמי, זה מה שמדאיג אותי גם בקשר לילדים שלי, כי אני
איך אומרים, עם האובדן הזה, הכי מפחיד אותי שאני כאילו העברתי להם את הגנטיקה הזאת של הפחד הזה, של האובדן הזה, זה הכי מפחיד. ה-DNA שלי, כאילו, מי שרציתי, זה מה שאני מקווה שזה לא. אבל זה כנראה נמצא שם, הדאגה היתרה לילדים שלהם או משהו כזה, זה משהו שאנחנו מעבירים לי שאנחנו רוצים. ושאני מאוד מאוד מרגישה אותך בשיר הזה, מכיוון שאני חזרתי שאני נסעתי לגרמניה, והורים שלי מגרמניה, אז אני הרגשתי שכאילו הגעתי הביתה, מבחינה אחת, בגלל שזה כל כך היה... חלק ממך. אז זה כל כך היה חלק ממני. מצד שני, אני לא יכולתי להאמין שבמקום כל כך מקסים ויפה, וזה שאסון כזה קרה, זה... אני יכולה לספר לכם אחת החוויות שהייתה שם, כשנסעתי, אז הילדים שלי הצעירים הם תאומים, בן ובת, ואנחנו קנינו לילד גלידה. הוא אכל גלידה, וכל החוצה שלו ככה התלכלכה, והמוכר של הגלידה רץ אחרינו, והתחיל לצרוח אחרינו, שאנחנו לא מחנכים את הילד נכון, והילד מלוכלך וצריכים להמר לחוץ לו ונקות אותו, זה היה פשוט, ממש נבעלנו, כמעט קרה למשטרה בגלל שהילד אכל גלידה. שוש, רציתי לשאול את השאלה על הסיפור של הסבא שלך, השיר של הסבא. תראי, בדרך כלל, אנחנו יודעים שההורים לא אוהבים לספר לילדים פרטים יותר מדי על בעיות שהיו להם. זה דברים שהם בדרך כלל מגיעים יותר מאוחר, בגיל יותר של ההתבגרות או למעלה, יותר מאוחר מגיל הילדות. אני מניח שגם במשפחה שלכם זה לא היה דבר שדיברו עליו כל הזמן, או כשהיית צעירה, בשביל שלב גילית את הסיטואציות האמיתיות של כל המשפחה. את יכולה לספר באיזה גיל זה היה? כי אני יודע שלי, הייתי רואה תמונות של אבא שלי הולך עם חליפות איטלקיות מחויטות, ואמא שלי עם שמלות ערב מפוארות, וחיינו בקיבוץ עם מכנסי חקי ונעליים גבוהות. זאת אומרת, לא היה לי קשר, בכלל לא ידעתי איך לקשר את התמונות שראיתי עם המשפחה, כי לא סיפרו לי הרבה על זה. זה מין דבר שהם התעלמו ממנו, שהם חיו כל כך טוב פעם, והם היו מתביישו שמחשב צריכים לחיות בחיים כל כך פשוטים וחסרי קול. כן, אני חושבת שהייתי ממש, כשהייתי קטנה, וזה היה החיים שהסבא שלי מוכר פלאבל, ואני זוכרת אותו מכין את החומוס בלילה, וחותך את הסלטים וזה, אז לא הייתה לי שאלה. זה היה מובן מאליו, שזה מה שסבא עושה, וזה מה שהוא צריך לעשות. אבל אני זוכרת שכבר הייתי כבר אימא, וסבתא שלי גרה אצלי, והיא עזרה לי לגדל את הילדים בהתחלה, אז היא הייתה מספרת סיפורים, אז זאת אומרת, זה כבר היה ממש מאוחר, ואפילו אחרי שהוא כבר היה כבר לא בחיים, זאת אומרת, היא הייתה מספרת סיפורים אחר כך. ועל החיים שלה כילדה, גם לה היו חיים מאוד יפים בתוניס, היא הייתה גם כן ילדה למשפחה מאוד עשירה כנראה, וזה מספרים את זה, כאילו יש לך את הקטע של לנוח מהחיים, ואתה כבר צריך לרוץ אחרי מרוץ החיים, אתה יכול לעצור רגע, אז פתאום הסיפורים נשמעים, ואז אתה יכול לספר אותם. אני חושבת, כי זה מה שקורה גם, אני יכולה להגיד לך גם כמלווה של כותבים, אנשים מגיעים אליי הרבה פעמים שהם ככה בני 60 או פלוס, או אחרי זה, או 70-80, ואז הם רוצים לספר את הסיפור חיים שלהם, ואז אנחנו כותבים, אז הם שולחים את הספר שהם כתבו על המשפחה, על החיים. זה קורה ברגע שאתה מגיע לשלב הזה של החיים, ואתה רוצה גם להשאיר משהו אחריך, וגם אתה כבר נמצא באיזה מקום של רווחה, אתה כבר צריך לרוץ אחרי הכסף, לא צריך לרוץ אחרי הפרמסה, לא צריך, אז מגיעים למקום הזה שבהם פתאום מתגלים הסיפורים, ואם אתה לא מספיק שמות הסיפורים מההורים שלך, אתה מגיש החמצה גדולה מאוד, ואפילו זה נורא. אז אני רואה סיפורים ממש מרגשים שבאים, אנשים רוצים להפקיד את הסיפור שלהם, הדורות הבאים, זה נורא חשוב. גם אני בעד שמי שיכול להציל איזשהו סיפור של ניצול שואה, או סיפור של הורים, או משהו, אנחנו גם הוצאנו גם ספרים כאלה בהוצאה. וגם, ככה לומר עד לכולם פה, שלכולנו יש סיפורים מעניינים. כל אחד ואחד מאיתנו
סיפור חייו הוא סיפור מעניין. כל אחד ואיתנו, כשהוא יספר משהו, אז הוא תמיד ייגע במישהו אחר. לכן אני ממליצה מאוד לכתוב, להוציא את הדברים החוצה, לא לשמור אותם לעצמי, ולא לחשוב שנגיד מה שכתבתי זה משהו שיבייש מישהו אחר. לא, כי אנחנו קוקנו, בסוף אנחנו קולנו דומים אחד לשני. והשימור של מה שאנחנו עברנו, ומה שהיה לנו ומה שלא היה לנו, צריך להישאר פה באיזשהו מקום, בארכיון של המדינה, באיזשהו מקום, וזה חשוב, זה חשוב למען שיזכרו, שידעו. לא רק את הדבר הספציפי, מי היית אתה, אלא מה הייתה כאן בתקופה הזו, מה הלך כאן, מה עבר כאן, זאת דעתי. חנה, רצית להגיד משהו? אני חושבת שבאים מסיפורי חיים. אני מסכימה איתך, אני חושבת שגם עם אובדן, וגם עם דברים טובים, צריך להעביר הלאה. ילדים מתרגלים ויכולים להתגבר על אובדן, במיוחד שזה לא נוגע להם כשהם רואים את זה מול העיניים. אז הם מבינים את זה אולי בהתחלה מעט, אבל הם מתרגלים לזה וזה נעשה חלק מהחיים שלהם. אז כשאת מדברת על האובדן של ההורים, שהם באו מארץ אחרת לתרבות אחרת, אני חושבת שזה מאוד חשוב לדבר על זה, ומאוד חשוב שהילדים שלך והנכדים שלך יבינו את זה וידעו את זה, מי יודע, אולי גם הם יצטרכו להגיע יום אחד, או ירצו להגיע, כן? אני חושבת שהאובדן, שאת מדברת על האובדן של האח שלך, אני חושבת שזה מאוד חשוב שמדברים על זה, וילדים מאוד צריכים לדעת על זה, וצריכים לדעת איך מתגברים, וצריכים לראות שאת מסוגלת להתגבר על זה, או ההורים מסוגלים להתגבר על זה, אני חושבת שזה מאוד חשוב. אורית, בבקשה. אורית? כן. רציתי להגיד משהו? אני רציתי רק להזכיר משהו, אפשר. שעושים כאן עכשיו, הנכד שלי הולך לבית ספר יהודי, ורק התחיל את בית ספר תיכון, ויש להם פרויקט עכשיו, שורשים, והם צריכים לראיין את הסבים והסבתות, ולשמוע מה קרה אצלם. הוא בא אליי עם כל מיני שאלות על ה... על ההורים שלי ועל הסבא והסבתא וכל זה, ואני צריכה לתת לו כל מיני פרטים ומה שקרה איתם, ואני חושבת שזה מאוד, מאוד חינוכי ומאוד טוב שהילדים צריכים לעשות את זה. אילנה, לא חווית את זה בארץ? בארץ? כאן, כאן. לא, גם פה. אבל בארץ, לא הכרת את פרויקט שורשים? בארץ לא ידעתי שהם עושים את זה. לא, בימים שלנו לא היו פרויקט שורשים. בימים שלי לא עשו את זה, כן. אז עושים את זה, אז זה מה שטוב, מה ששורש אומרת, שחשוב באמת שהדור הצעיר ידע מה קרה עם ה... אני לא הכרתי את סבא וסבתא שלי, הם גם, הם נספו בשואה ברוסיה וכל זה, אז כן, אז אני מנסה לך, ואני באמת לא שאלתי שאלות, לא ידעתי מספיק לי. אז זה חשוב באמת שהדור הצעיר ידע, שזה יהיה כתוב, שהכל יהיה באמת בכתב. אז עושים בארץ גם כן פרויקטים של שורשים. כן, זה אני יודע. הבעיה שלנו אחרת, הבעיה שכבר כמעט הם אנשים שיכולים לספר את הסיפורים של פעם. אנחנו אלה שדור שני או דור שלישי, הם מצווים להמשיך לספר את הסיפורים. אבל בגיל של הילדים שלנו, כשהם היו בתיכון, כי הילדים שלי למדו חלק מהזמן בארץ, בגיל של הילדים שלנו עוד הייתה להם ההזדמנות לכתוב את עבודת השורשים ולראיין אותה. אצלנו בא ספילברג ועשה את זה פה באוסטרליה. נכון, כן. גם בישראל. גם בישראל? כן. גם בישראל. יש גם עכשיו, אני יודעת שיש גם, אני לא יודעת אם יש את זה בנתניה, אבל ראיתי שיש לחברות בתל אביב, שיש כזה מין פרויקט של סבים שבאים לבית הספר, ומספרים לילדים הקטנים בכיתה א' אפילו ב' את הסיפור החיים שלהם. זה נורא מדהים. גם פה יש לנו את זה בבתי ספר היהודים. לא זוכר איך קוראים לזה, כן. שורשים, שורשים. אפשר להמשיך לשיר הבא, אני חושבת, שמעון. כן, אפשר להמשיך לשיר. כן, להמשיך לשיר. לשיר, לאהוב. מה השיר הבא? לא, אחרי בדן, זוכר אולי. אה, זוכר אולי. אם אתם רוצים... אני לא יכולה לראות את זה עם הרגע. הייתי מדלגת על השיר הזה, השיר הזה גם כן בשיר שחול כזה, ואתם רוצים שאני אקרא אותו? לא, לא, אולי תדלגי. אז תמשיך הלאה.
זה שיר. זה שיר שכתבתי אותו כשהייתי באריזונה. אני לא מצליחה לעשות משהו שאני אוכל לקרוא. רגע, ראית את הצד השני, את התמונה. אתה יכול להעביר את השקופיות של האונס השני. אנחנו, אחד מאיתנו יכול גם לקרוא את זה, אצלנו רואים... אני אשמח מאוד שתקראו, מי שרוצה שיקרא, מי שרוצה, בבקשה. חנה, תקראי. נשמה אינדיאנית. אני מוכנה לקרוא את זה. אוקיי, בבקשה, אילנה. אני רואה בעין אחת. יש בי נשמה של אינדיאנית, דהירות סוסים ושאגות אינדיאניות צוהלות בתוכי. אני מנסה לקלוט את קולות העבר, אוזני על הקרקע קולטת אותות רחוקים. מאיזה שבט אני? מי היה הצ'יף הזה שאליו נולדתי? מי הייתה האימא הגדולה שאותי ילדה? מצאתי את נשמתי בעמק הענק של אריזונה, כמה טוב בין גשמי המונסון לאור כיפת הכוכבים, וצל ההרים המזדקרים כפירמידות. אתכנס אל האוהל ואשאג כמו אחי. אחי. כמו אחי. אחי. יפה מאוד. אחי, סליחה, לא ראיתי אותו. ניקוד. ואשאג כמו אחי. זהו? יש עוד כאן? לא, זהו. נראה שזהו. אוקיי, נשמה אינדיאנית. אז תספרי לנו איך הגעת לכל זה. בעיקר באריזונה, את אומרת. הייתי בקיץ אחד באריזונה עם הילדים הקטנים, עם הצעירים. ואני זוכרת שהילדה שלי אמרה לי את זה, אמא, יש לך נשמה של אינדיאנית. זה גם חלק מטכניקת הכתיבה, שאתה בעצם, אתה, כשאתה כותב, אתה כמו מרגל. אתה קולט את המילים, ואתה יודע מה יכול להפוך לשיר, אתה מרגיש את זה. אז ברגע שהיא אמרה את זה, יש לך נשמה אינדיאנית, אז אני פתאום התחלתי לעבוד על השיר עם הצעיר. עד השיר. פתאום נבע ממני השיר, וזה נקרא כזה מכמו טריגר, שמישהו אומר איזה משהו, ואתה חושב שזה יכול להפוך לשיר. כן. אז זאת אומרת, יש לך כתיבה של אסוציאציות בעיקר, של דבר מביא לדבר. כן, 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 מאוד אסוציאטיבית, כן. כן, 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 חנה. אני יכולה להגיד שאני הרגשתי אותו דבר כשבאתי לכותל, ודרכתי שם על האבנים שלפני אלפי שנים דרכו נשים אחרות שם, ושאלתי את עצמי, איך הם הרגישו שהם לבשו את הגדים שלהם, ואיך הם הרגישו שהם היו צריכים את העיזים שלהם להקרים, ואיך היו הילדים שלהם, ואיך הם דיברו איתם, ואיך היה התא המשפחתי שם. והרגשתי שאני ברת מזל, שיכולתי לדרוך על אותם אבנים כמו שהם. איזה מקום? לא שמעתי, איזה מקום? ליד הכותל. כותל. ליד הכותל. מעניין. אני יכולה משהו לשאול? כן, בבקשה, אורנה. אבל אתה יכול להראות את הטקסט עוד פעם, את הטקסט? כן, בהחלט. כן. לא, כן, כן, נשמה אינדיאנית. מה שאני הייתי רוצה כאן לחדד קצת, פתאום זה קפץ, את ההבדל בין שני השירים, בין בדן בדן לנשמה אינדיאנית, תראו את ההבדל בין מקום שבו אדם מרגיש נוח לבין מקום שאדם לא מרגיש בנוח. אדם לא מרגיש נוח, נכון. משום שכאן, אם אנחנו מסתכלים על הבדן בדן, שהכל מרתיע, למשל, ממש אפשר לראות כמעט משהו, לא, את בדן בדן, הטקסט יש לפנה, אוקיי. אבל אני רוצה פשוט להשוות את זה לנשמה אינדיאנית. כשבבאדן באדן, אני מסתכלת ועומד, חיילי אס-אס במדים מתוכצחים אינם שולפים סיגריה, אינם מצלצלים, ולמול זה כאן אנחנו רואים את הנכונות לשמוע את הקולות, לשמוע את הקולות של דהירות סוסים, של שאגות אינדיאניות שצוהלות בתוכי, ובבאדן באדן הרצון להימנע מלשמוע את הקולות. ושם הברבור הזה, זאת אומרת, אני מוכנה לראות את הברבור הזה ששד במי הנהר, שגם לאחר מכן אומרת, בגרמניה המאוחדת, כמו מרגלת, שדתי על פני הנערות. יש כאן איזה שהיו
איזושהי תגבולת. וגם כאן הנכונות הזאת לקבל את העבר, לכאורה העבר הווירטואלי הזה, אבל מאיזה שבט אני, מי היה הצ'יף שאליו נולדתי, מי הייתה האימא הגדולה שאותי ילדה. כלומר, נכונות להתקבל במובן רוחני לשבט, למול בבאדן-באדן, כל הזמן הנרתיעה הזאת, שלא לראות שום דבר, שלא לשמוע שום דבר. אני בלית ברירה שומעת את הדברים, משום שאני במקרה שם, אבל אני לא רוצה לראות את הדברים האמיתיים. ובשיר הזה זה בדיוק, כן לראות את הדברים האמיתיים, כן לקלוט את הקולות. מצאתי את נשמתי, וכאן היא אומרת, כאן אני הייתי כמו מרגלת, חומקת מעיני נאצים לשעבר. זאת אומרת, החשדנות הזאת כלפי כל דבר, כל גרמני ששושו מספרת שהיא ראתה, אז הוא כבר מיד הפחד הזה שמה הוא היה נאצי, ואני לא רוצה שום קרבה, למול, מצאתי את נשמתי בעמק הענק של אריזונה. כלומר, תראו את המרחק, גם מבחינה גיאוגרפית, אבל המרחק של המטען הנפשי בין אריזונה לבין באדן-באדן. כלומר, המקום הזה מעורר בכלל תחושות אחרות לגמרי, הכל חיובי, הכל יפה. אפילו גשמי המונסון לאור כיפת הכוכבים, צל הרים, ופה היא אומרת, צלילי הכנסייה חונקים את האוויר הנגוע בריח הערים, האוויר הנגוע. זאת אומרת, שני השירים האלה שאני מניחה שנכתבו ממש בשתי תקופות שונות, משום שנשמה אינדיאנית לא מופיעה בקובץ הזה שפה בידי. לא מופיעה. כן, אבל זה כל כך מדבר מבחינת ההבדל הגדול בין מקום שבו אתה לא רוצה להיות ונאלץ תמיד מקום, לבין מקום שהוא פשוט נכנס לתוך הנשמה, והיכולת הזאת לקלוט את הדברים, ושם את הצורך הזה לדחות את הדברים. תודה, אורנה. כן. תודה, ממש יפה, אורנה, אהבתי את שאמר. משמע מצוין. אפשר להמשיך הלאה עוד. אוקיי, נראה, נשמע עוד שיר אחד. אני אולי אגיד לכם מה אני עושה בימים אלה, כי אני לא אמרתי לכם עד עכשיו. זה הסיפור שאת שלחת לנו. ראיתם את הסיפור, נכון? כן, הסיפור. כן. את באמת עובדת עם אנשים בבית סוהר? כן, כן. כן? ששכה. כן, כן, אני הולכת... אני באמת עובדת בבית סוהר, מלמדת עברית, מלמדת אסירים עברית, הבנת הנקרא וחיבור, אסירי עולם, אנשים שעשו פשעים נוראים. בהתחלה זה היה מאוד קשה, היה ממש קשה, כי הייתי צריכה גם להתחזק, לעמוד מולם, כי הם מאוד מוניפולטיביים ו... איך אומרים, תחמנים ורמאים והכל. אז אני צריכה להתחסן, הייתי לעמוד מולם, וגם לחשוב עליהם כבני אדם שעוברים שיקום מסוים, אבל אולי לעולם לא יצאו החוצה. ולמשל, אני יכולה להגיד לכם דוגמה, נגיד, שנה ראשונה שעבדתי, אז מישהו אמר לי, מה אני צריך ללמוד מחשבים? אני יוצא מפה בגיל 64, כל מיני קונפליקטים כאלה, מה? לא, איבדנו אותך לכמה שניות. כן. האינטרנט שלך נפלה. עכשיו זה בסדר? כן. עכשיו אז אני אומרת שזה היה, זה מאוד אתגר אותי בהתחלה, והיום אני מאוד התרגלתי לעבודה הזאת, אני מאוד... יש לי לפעמים איזה מיני הרגשות כאלה שאני אומרת, טוב, את כל בוקר סוגרת את עצמך בבית סוהר, כי אני, אין לי טלפון ואין לי אפשרות לתקשר בארבע שעות הראשונות של היום, ואני לא יכולה להשתתף גם בזום כזה, רק כשאני בחופשה, זה מקביל אותי, זה סגר לי את כל הבקרים לגמרי, כי אני עובדת מיום ראשון עד יום חמישי. וואו. ואני כלומר אומרת, אולי אני אפרוש, אולי אני אצא את הפנסיה ממש, כמו שמגיע לי עכשיו, ואז אני אומרת, מה אני אעשה בבית? אני אחזור חזרה הביתה? אז יש איזה סוג של חופש דווקא בבית סוהר. כמה שאני אוכל, אני אסחוב, אני יום אחד אפרוש מזה גם כן. אבל זה מאוד מעניין, התהליך הזה. וגם כנראה שאני גם שואבת משם סיפורים, שיהיו כתובים קצת בספר הבא. יפה.
זה מאוד מאתגר, מאוד. אני, היו לי כמה אנשים שהכרתי שעבדו עם כאלה, עם אסירים, והם אמרו לי דווקא שהאסירים הם מתנהגים נפלא עם אנשים כמוך, עם אנשים כמו שהם, הם נותנים הרבה כבוד, זה נכון? כן, בוודאי. אני יכולה להגיד לכם שהייתי מורה בתיכון המון שנים, ושאני באה ללמד עכשיו במסגרת כזאת, זה מסגרת אחרת לגמרי, זה נותן סיפוק רב, כי הם באמת זקוקים לך, כי הם באמת לא יודעים הרבה דברים. אני יכולה לספר לכם שיש, הייתה אחת, בגלל הקורונה הפסיקה לבוא, הייתה מתנדבת אישה שהיא כבר הגיעה לגיל 85, תקשיבו, היא התנדבה 20 שנה, הייתה באה פעם, היא הייתה מורה למתמטיקה. פעם בשבוע היא הגיעה לכלא ללמד מתמטיקת האסירים, והם היו מגיעים לרמות של בגרות וזה, והיא קיבלה גם את, היא קיבלה איזשהו הוקרה מהנציבה, היא אמרה, היא רוצה לתת לה את האנשים האלה שבעצם פספזו אותם במערכת החינוך. היא באה לתקן את זה. ב-20 שנה היא באה לכלא. עכשיו, בגלל הקורונה הפסיקה לבוא, וזה טבעי, אבל יש תחושה שהלוואי שנציל משהו, אולי נציל כמה אנשים מתוכם, כי חלק אתה רואה שמשתחררים, אבל זה קשה מאוד, כי הם הרבה פעמים שייכים למשפחות פשע, למקומות ש... זהו, עכשיו בקטע הזה אני רוצה להפסיק, אני חושבת שזה, את הקטע הזה תחתוך מהסרט, שימון תחתוך את זה, אסורים לדבר הרבה על זה, לא באמת. נחזור לשיר? כן. הנסיך הקטן. גם שיר. אז אם אנחנו נחזור כך, כמו שהתחלתי בהתחלה עם השירי האהבה, והנה זה גם שיר האהבה מוקדם, זה לא השירים של עכשיו, אמרתי לכם. אז אני אקרא לכם את השיר הזה, נסיך קטן. אם יכולתי לבקש עם נסיך קטן, הייתי מבקשת שיבוא בדמותך, שירד מן הירח ויביא לי את הכוכבים. הייתי מבקשת שיהיה לו החיוך שלך, שיהיה לו הדיבור שלך, החריזה שלך, כן, האינטרנט נופלת. יש כאן לא שומעים? עד הכוכבים, שמענו עד הכוכבים. עד הכוכבים, רגע. יביא לי את הכוכבים. הייתי מבקשת שיהיה בו. רגע, זה גם מופיע בספר, אני חושבת, נכון, אורנה? כן, כן, זה בספר. הייתי מבקשת שיהיה לו החיוך שלך, שיהיה לו הדיבור שלך, החריזה שלך, שיהיה אתה. אם יכולתי לבקש נסיך קטן, הייתי מבקשת שיהיה בו התום שיש בך, שיהיה בו האיש שיש בך, שיפנק אותי וימס אותי בדיוק כמוך, שישאב כוחי אליו ויתן לי כוחו, שיעיר יומי ויקיץ אותי משנתי, שיבזוק על שפתיי מאבקת הקסמים שלו. נסיך שלי, אבל חסרה פה שורה אחרונה, עוד פעם, אני חייבת להעיר. נסיך שלי, שורת הסיום זה נסיך שלי. אוקיי. סוגר את השיר. כן, שורה אחרונה, נסיך שלי. אוקיי. טוב. אז זה גם באמת סגנון השירים, הרצון לעופף לעולמות אחרים. נקרא לזה ככה. זה נשמע כמו שיר על איש לא מושג. כן. כן? כן. משהו מאוד אידיאלי. כן, כן. אז איש חלומי כזה. כן. שאחר כך אולי שמתגלה, אז מתנפץ החלום גם. אבל יש לך אסוציאציה פה לסיפור של My Little Prince, The Little Prince? בוודאי. נסיך הקטן, כן. כן. מאוד יפה. חמוד. יש בו תמימות, תמימות כזאת של... זה מה שאני אומרת, שזה מאוד מאפיין את התמימות של השירים בספר הראשון. הנאיביות? הנאיביות, כן, כן. אני אומר... אני רוצה לחפש לכם משהו... הנסיך הקטן מפלוגה בית, יש לך כאן גם את האסוציאציה הזאת. יש קצת, כן, כן. כן, אתם מכירים את הנסיך הקטן מפלוגה בית? לא.
כן, יש הרבה שירים שהם רפרנסס לנשיך הקטן. אבל שוש, רציתי לומר, זה שוב נותן מקום, מבט למקום מאוד אינטימי שלך, וזה טוב שהמקום הזה לא מצונזר. זה טוב שהוא גלוי, זה מעניין. ואני אקרא לכם משהו עכשיו מתוך שירים שכתבתי לאחרונה, אפילו נגיד מה-20 ביוני. אל תיפלי לתוך החלומות שאינם שלך. אל תתכופפי לבורות שאי אפשר לקום מהם. אל תרגישי למי שאינו מרגיש אותך. אל תבכי כשאין טעם לבכי. אל תחכי למי שאינו מחכה לך. אל תאהבי את מי שאינו ראוי לאהבתך. קחי את כל מה שהעולם נותן לך בשפע. אל תביטי לאחור אל מה שהשאיר בך, חור של געגועים. החיים הם אוסף של אחיזות. תניחי למה שאינו הופך אותך לנסיכה. תשאיר את הפחדים לתבוסות של אחרים. את לוחמת אמיצה. יש בזה, בשיר הזה גם כן אמירה שאת יכולה ליפול. את יכולה ליפול מכל ניסיונות האהבה שלך, מכל החיפוש שלך. ואת לא צריכה להתייאש מזה גם. נשמע כמו תפסת. אבל זה כמו כאילו, זה הליך של התפתחות, שאת עוברת זה במשך השנים. כן. חנה, רוצה להגיד משהו? רק שנייה, חנה. תפסת מרובה לא תפסת. אם אתה חי במקום שהוא לא מציאותי, אתה יכול גם להפסיד הרבה. אבל השאלה אם אפשר שמי שחי את העולם הלא מציאותי הזה, האם הוא יכול לוותר עליו? או שהוא חייב להחיות אותו כל הזמן. אני חושבת שיכולת להיות עם זה, כל זמן שהוא יודע שזה... לשים אותו במקום הנכון. כן, אורית, בבקשה, אורית. אני רואה את השיר הזה פה, שאת באה בגישה כבר הרבה יותר מנוסה, וזה כמו צרור של טיפים לתת לבן אדם שרק מגיע, כאילו, מהניסיון שאת מביאה איתך לאורך השנים, גישה יותר מפוקחת למציאות, וזאת רשימת ההזהרות, המכשולים שניצבים בדרך. כן, חיה. ואני רואה את זה כמו, לפעמים אומרים שיש התנסות חוץ גופית, את עומדת מעלייך ונותנת לעצמך צרור עצות, אני רוצה להוסיף שבגיל מסוים אנחנו, לא כולם, אבל הרבה, לומדים לקבל את החיים כמו שהם. ובאנגלית יש מילה נורא יפה, זה נקרא surrender. אנחנו לא מבטלים על החיים, אנחנו פשוט מקבלים אותם כמו שהם. ואז קל לחיות, כי אתה לא מנסה לשנות שום דבר, אתה לא מנסה להגיד זה טוב או זה לא טוב, זה מה שיש. ותעשה עם מה שיש, הכי טוב שאתה יכול. נכון, בדיוק כך. זה בלי שום ספק שאנחנו, עם השנים, אנחנו משתנים. ואם את יכולה לקרוא לספר הראשון שלך, או ספר של שירים נאיביים, זה כמו כל אומן, שהוא עם השנים, זה משתנה וזה מתפתח. וזה משנה צורה. בסגנון. זה גם עכשיו שאת מדברת, נכון, עכשיו שאת מדברת על זה, ואני מסתכלת על השם של הספר הראשון, של ספר השירה הראשון, שקראתי לו תבואת השיגעון, והספר האחרון שיצא ספר השירה, יש לי שני ספר השירה האחרון. תחזרי על השם. הספר השירה האחרון, לפני האחרון, הראשון. הראשון, תבואת השיגעון. תבואת השיגעון. יש שם בהתחלה, אורנה, יש שם כזה מין סיפור... על זה ש... יש לנו סיפור כזה ש... על הנושא של השיגעון, בספר, אם את יכולה לקרוא את הסיפור הראשון, זה כזה סיפור עממי כזה, חסידי, בהתחלה על השיגעון. פעם אחת אמרנו... זה תבואת השיגעון של רבי נחמן מברסלב. פעם אחת אמר המלך לאהובו השני למלך, באשר אני חוזה בכוכבים, רואה אני שכל התבואה שתגדל בשנה אחת, מי שיוכל ממנה יהיה נעשה משוגע. אם כן, נתקס עצה. ענה לו, שעל כן יכינו לעצמם תבואה שלא יצטרכו לאכול מהתבואה הנעל. וענה לו המלך, אם כן, כשאנחנו לבד לא נהיה משוגעים. ו-
וכל העולם יהיה משוגע, ואז יהיה על ההפך, כשאנחנו נהיה משוגעים, על כן בוודאי נצטרך גם כן לאכול מהתרועה. אבל נשמן על מצחנו שנדע על כל פנים שאנחנו משוגעים, שאם יהיה מסתכל על מצחך, וכן כשתסתכל על מצחי, נדע מהסימן שאנחנו משוגעים. שוש, אנחנו צריכים לסיים, אז אולי כמה מהדברים לסיום? קודם כל, אני התרגשתי מהשיחות איתכם, אני מאוד אהבתי כל מה שאמרתם. זה היה באמת מיוחד, זה היה מפגש מאוד מיוחד עבורי. הרגשתם אותי מאוד, ותודה רבה על האירוח הזה שלכם, בקבוצה היפה שלכם. מאוד גם אנחנו מאוד נהננו. כבוד שלנו. גם. מאוד שמחנו לארח אותך שוש. זה מעניין לשמוע מישהו שכותב בצורה מאוד מאוד אינטימית וחושפנית, ואז לראות את הפנים ולשמוע את קולו ולשמוע את מה שהוא אומר, אז תודה לך. תודה. מקסים. עוד יותר מעניין שזה המשוררת היא חיה, לא נגברה מזמן, ואז אנחנו יכולים בדיוק לשאול ומה לדעת מה להתקבל ממנה, זה מצוין. אפשר לשאול שאלה. אני רק אגיד איזה משפט אחד אחרון, אתם יודעים שכשהתחלתי לפרסם, אז אני פרסמתי בכוונה ספרי פרוזה, שני הראשונים שזה ספרי פרוזה, והתחלתי לכתוב שירה ולפרסם, כתבתי כל מיני שירה. אז אני אמרתי, אני לא רוצה להיות חולה ומשוגעת, בספר הראשון זה ספר כזה שנקרא תמות השיגעון. אבל כנראה שגם צריך להיות משוגעת בשביל לכתוב ככה באיזושהי צורה. שיגעון טוב, חיובי. גם וגם להיחשף ולהיות, להישאר שלם אחרי החשיפה. גם בסדר. בלי שום ספק. גיורא רצה לשאול משהו. גיורא? לא, אני לא רוצה שתגחכו, רבותיי וגבירותיי, או גבירותיי וגבירותיי ושימון. יותר טוב. אני רציתי לשאול, בעקבות הנסיך הקטן, שאני זוכר שיש ספר כזה, ולא קוראים לזה שירה. מה זה בעצם שיר? אני מכיר שיר שיש לו חרוזים, או שיש לו מנגינה, זה okay. מהגן אני זוכר את זה. Okay. אבל זה, והכל השירים אני... פה, אני רואה שזה רשום יפה בתורים קטנים, שורות קצרות, ובבתים בתים, אבל אף כללי מה שאני חשבתי שזה נכון יותר. לא מופיע באף שיר כמעט. לא אז גיורא, המורה לספרות יצא רגע שנייה מהארון. אז זאת שירה מודרנית, שירה בלי חריזה, שירה יותר חופשית. יש איזה מנגינה או משהו כזה שאני אזכור? מה זה? אני, את האמת, אני לא כל כך, כשאני רואה שירה מחורזת היום, אז אני חושבת שהאדם שכותב את השירה המחורזת הוא די כבול, וזה מאוד, איך אומרים, חונק את השיר. אני יותר אוהבת שירה חופשית, נהול על קונספציות ישנות. היום אנחנו יותר משוחררים בקטע הזה.